יופי, חברים, באמת, שוקי, הם היו מקסימים. חבר'ה, הייתם אחלה, ממש אחלה. וזהו, תאמינו, הייתי שמח להישאר לעבוד איתכם. יופי! נכון שזה כיף שהוא נשאר איתנו? בבקשה, חבר'ה. לא, רגע, חבר'ה, תקשיבו. בואו, תלמדו משהו, תלמדו. תראו בן אדם, מגסטאר. הבן אדם הזה הוא מגסטאר, אבל השתן לא עלה לו לראש. תלמד, יונתן. אתה יודע מה הוא יכול היה לעשות עכשיו, יונתן? הוא יכול ללכת לים, הוא יכול לקנות דברים, הוא יכול עכשיו ללכת לקניון, ככה לקנות מה שהוא רוצה, לעשות מה שהוא רוצה, אבל לא! צביקה נשאר איתנו עם זמרים מתחילים, בכבוד הבית! תודה רבה. אתה מלאך, ויונתן, תלמד.